יותר טוב. ואחרי ששחררנו את עצמנו מהצחוק של הזולת וידענו שאנחנו עושים את הדבר הטוב, נלך לתרגיל הבא. התרגיל הבא הוא חיזוק בלוטת התימוס. בלוטת התימוס שהיא אחראית על המערכת החיסונית, אנחנו על ידי טיפוף הופכים להיות קינג קונג, ואנחנו משחררים את עצמנו ומלווים את זה עם צלילים. Thank you.